כל מה שהם עושים, הם עושים בבריונות. הם באים ומאיימים. אני מעדיף כבר לא להתעסק איתה. זה ממש עניין פוליטי כבד, יפעת. יש הרבה דברים מאחורי הקלעים, וכל הזמן אפילו מחכים. זה סיפור על מי שאחראים על השמירה. הוא מתרחש במקומות הכי רגישים, אלה שעוצרים בתוכם עדויות נדירות של נקודות חשובות בהיסטוריה. אבל דווקא בגוף הזה, מתרחשים מאחורי הקלעים דברים משונים. התנהלות לא תקינה של חפירות ארכיאולוגיות, ניגודי עניינים ואינטרסים פוליטיים. זה מה שקורה בשנים האחרונות ברשות העתיקות. את לא יודעת איך עובדים דמי חסות? מורידים רק את העניין של הסוס המת מהמיטה בלילה, בחדר השינה בלילה, וזה כמו צנע מהסנדק. הדברים הם הזויים. טוב, כנס. יאללה, תעשו אתם, מה אנחנו? אני נוהג. יאללה. זה סקוזידו. סקוזידו זה שם מפתח. מנכ״ל רשות העתיקות, תאגיד סטטוטורי. אני מקדם דברים ותמיד אני מצליח. בעבר היה ראש מועצה. 5 קדנציות מועמד יחיד. הליכוד היו בשלטון, אז היה נוח להיות בליכוד. אז אני, יש קושי עם מישהו, אז אני מדבר איתו, הוא חבר של ההוא, אז ההוא מדבר עם ההוא, אומר עליך מילה טובה, ואז סוגרים עוד מעגלים. כן, לסקוזידו יש המון חברים. אני חבר טוב של גדעון סער, הייתי אצלו בבית הרבה פעמים מאוד, ועכשיו אני כל יום מתכתב איתו ומדבר איתו, הוא כבר שר החוץ. ואמיר אוחן, החבר אישי שלי טוב, השר אמסלם, כן, שלמד איתי ביחד, דודי אמסלם. הוא אומר שאני תמיד הייתי מרביץ לו, אני לא הרבצתי לאף אחד. בטח שלא לדודי אמסלם. בדיוק, שהוא יותר גדול ממני. המון המון חברים. אריה דרי חבר אישי שלי, גפני חבר אישי שלי, ואייכלר חבר אישי שלי, וגנץ חבר אישי שלי, ויאיר לפיד חבר אישי שלי. איך הולך המשפט הזה? כשיש חברים, מי צריך... כשיש קשרים, לא צריך פרוטקציה. משפט טוב, אה? זה מוכיח את עצמו, שחור על גבי לבן. היה מכרז ועדת איתור למנכ״ל רשות העתיקות. מה צריך להיות בשביל להיות רשות העתיקות? מה התנאים? היה צריך תואר רגיל וצריך ניסיון בהיקף ניהול כספי. לתפקיד התקבל אסקוזידו בלי ניסיון קודם בארכיאולוגיה. אני מקווה שעוד יהיה לי זמן, אני גם אלמד ארכיאולוגיה, זה באמת מאוד מאוד מעניין. ועניין רב הוא מוצא בכל מיני פרויקטים. מאמין גדול בשיתוף פעולה. גם כשאני צריך את בן גביר, והגעתי לבן גביר כי עשיתי הרבה דברים טובים עם אשתו איילה, ואני דרכה חבר טוב שלה. מה, איזה דברים טובים אתה... טיפלנו בכל הנושא של העלייה להר הבית, יש שם בעיות עם הכניסות, מבחינה נראות, מבחינה ויזואלית, מבחינת תיירים שרוצים לעלות מהמוגרבים. אז לה זה חשוב, ולנו רשות העתיקות, ולירושלים זה חשוב, ולמשטרה זה חשוב. רגע, אז איילה יצרה איתך קשר, איילה בן גביר, אמרה לך, מה הקשר אבל שלה לדברים? היא מטפלת בתחום הזה, זה מעניין אותה, והיא מטפלת בתחום הזה. אז היא הרימה לך טלפון? אז היא הרימה טלפון כי אני רשות העתיקות, והיא שאלה אותי איך רשות העתיקות יכולה לעזור ולקדם. אז האינטרסים במקרה נפגשו ביחד, ביחד עם המשטרה ועיריית ירושלים, אנחנו לא עושים את זה לבד. במקרה? כן. מה הקשר שלי? אני פניתי אליו משהו ספציפי קטן שהוא סידר, זה לא קשור בכלל. זה היה משהו ביני לבינו. אבל זה קשור לרשות העתיקות, אז תשתפי את כל הכיתה, שכל הכיתה תוכל לדעת. לא, זה לא. זה היה מזמן, היה נגמר. בואו ננסה להבין רגע מה רשות העתיקות עושה. בכל מקום בו רוצים להקים תשתית חדשה כמו כביש, שכונת מגורים או מסילה, היא מוודאת שחס וחלילה לא נקבור ארכיאולוגיה חשובה. לכן יש לבצע חפירה. לכל חפירה שמטרתה בעצם לשחרר שטח לפיתוח, צריך לעשות קודם חפירת בדיקה. כמה ריבועים, כמה תעלות, לבדוק אם יש אכן עתיקות במקום ומה סדר הגודל. ואחר כך נדרשת על פי רוב חפירת הצלה שמטרתה בעצם לשחרר את השטח לפיתוח. בישראל יש כמה גופים פרטיים שהם מבצעים חפירות כאלה של ארכיאולוגיה. רשות העתיקות מתחרה בהם ישירות. גם היא מציעה את אותו השירות בדיוק בתמורה לתשלום. אבל אותה רשות ממש היא גם הרגולטור, זו שבסופו של דבר חותמת על אישור ליזמים. בניגוד עניינים מוחלט, כי לא יכול להיות שרגולטור הוא גם יוציא את הרישיון,
הוא גם יבצע את העבודה, והוא גם ישחרר את השטח. אם אומרים לך שאתה צריך לעשות חברות בדיקה ואחר כך הצלה, אתה חייב לעבור לעשות את זה דרכם. תקשיבו ליזם הזה, שניסה להקים בניינים. לדבריו, מהרגולטור המאשר, כלומר רשות העתיקות, ניגשו אליו, והפעילו לחץ לזכור אותם גם לצורך עבודות החפירה. כל היזמים בסוף נשברים, מאוד קשה להתנהל איתם, להתנהלות כוחנית. היזם מספר שרשות העתיקות גבתה ממנו מחיר יקר בהרבה ממה שעלה הפרויקט בפועל. אבל לא הייתה לו ברירה, אלא לשתף פעולה. אם אני עכשיו אלחם, הם גם לא ידעו לי את המכתב שחרור שאני יכול להוציא יותר בנייה, אז אני מעדיף כבר לא להתעסק איתם. בנתיבי ישראל לא נכנעו ללחצים של רשות העתיקות והחליטו להוציא למכרז עבודות חפירה לפני סלילת כביש חדש. זה המקום? כן. כל זה. איפה אנחנו דורכים בעצם? על תל בית שמש. את רואה את כל החרסים האלה? כן. זה חרסים? כן, מתקופת המקרא, מהמאה השביעית לפני הספירה. דוקטור גוברין וצוות הארכיאולוגים בראשותו זכו בעבודה. זה היה סדר גודל של, לדעתי, כ-80 מיליון שקל. שני הפרויקטים האחרים היו בסדרי גודל של מאות מיליונים. זה פחות או יותר התקציב השנתי של רשות העתיקות. זאת אומרת שזה דג שמן? מאוד שמן. ואתה אומר, אני רוצה להתחיל בעבודה, ואז אני, מה קורה? אני חייב קודם כל לקבל רישיון, רישיון חפירה. מרשות העתיקות? מרשות העתיקות. כי היא הרגולטור. כי היא הרגולטור. ואני מגיש בקשה עם אנשים מאוד רציניים, עם צוות של 15 ארכיאולוגים, ואנחנו מראים את היכולות שלנו, ואנחנו לא מקבלים רישיון. ברשות העתיקות ניסו לעכב את רישיון החפירה לעבודה זו. הם טענו שהמכון שדרכו ביקש לבצע את העבודה לא מספיק מנוסה. המכון אגב פועל עשרות שנים בחפירות. פתאום להגיד שהוא לא מוכשר או אין לו פסיליטיס או זה בובה מייסס. דוקטור גוברין לא ויתר, ובסוף החפירה שלו יצאה לפועל, לא לפני שיצאה לו הנשמה. זה גוף מאוד דורסני, הם כל הזמן עושים לחצים. הם לא מעססים להתקשר ליורים, למנכלים, אם אתם לא תיתנו, אז אנחנו נעצור לכם את העבודות. הם יעשו את החיים קשים, כולם יגידו לך שרשות העתיקות צוחקת אותם. זה פשוט מאוד חזירי בעיניי. תלונות על התנהלות לקויה חזרו שוב ושוב במהלך איסוף העדויות. גם אמיר פלדשטיין, שנחשב יועץ ארכיאולוגי מבוקש, מספר על מקרים להם היה עד באופן אישי. היה פרויקט שהם נתנו הצעה כל כך מופרכת שהיזם החליט שהוא יוצא למכרז והוא נתן הצעה ב-600% פחות. בחזרה לאסקוזידו, המנכ״ל שמספר לנו איך הדברים עובדים. אני לא מטפל בענייני ארכיאולוגיה, אני מטפל בענייני הניהול. אני לא מקבל החלטות ארכיאולוגיות אף פעם. אז אם אנשי המקצוע אומרים לך, אנחנו לא ממליצים לשלוח משהו לחול. מה שהם אומרים קדוש. אז מה שהם אומרים קדוש? אני בארכיאולוגיה לא מתעסק בכלל, הכל זה ארכיאולוגים. אז אסקוזידו אומר שהוא תמיד נשמע לחוות הדעת של המומחים. מעניין, כי לנו לחשו שהמצב קצת אחר. במגידו נמצא פסיפס נדיר בין כ-1,600 שנה. גורם המעורה בפרטים מספר. הארכיאולוגים חשבו שמדינת ישראל ורשות העתיקות חייבות לשמר את הממצא החשוב הזה בקונטקסט שבו הוא נמצא. יש לו השפעה גדולה על הבנת התפתחות הנצרות. אבל המנהל החדש יצר קשר עם מוזיאון בוושינגטון, והוחלט שזה עובר לשם בינתיים לתצוגה. ההשאלה הזאת שווה כסף לרשות העתיקות, וזה היה השיקול. הארכיאולוג לא הסכים עם מה שקרה. רשות העתיקות מקבלת כסף מהמדינה, היא גם מקבלת הרבה כסף מחפירות שהיא עושה. הנה פילוח. 40% מהתקציב מגיע מחפירות שהיא מבצעת ותצוגות. 60% נכנסים ממקורות שונים, כמו משרדי ממשלה או תרומות. רשות ממלכתית שהולכת ומנדבת, הולכת ככה עם היד ומבקשת, תנו לי כסף. כל הקריה הלאומית לארכיאולוגיה שנבנתה בכמעט 500 מיליון שקל נבנתה על ידי תרומות שגייסנו בחו"ל. התרומות מאפשרות פעילות ענפה. הנה בשעה טובה נפתחה ביוני השנה הקריה הארכיאולוגית.
רואים את המעבדות, רואים את הספרייה, יש שם ספרייה של הארכיאולוגיה הגדולה ביותר במזרח התיכון, ויש הרבה אלמנטים מאוד יפים, הרבה למרכז. רק לבקרים. סיורים או גם אירועים? לא, רק סיורים. כאילו לא אירועים או משהו. לא. חוץ מאירועים שכן אפשר לקיים. הנה למשל חגיגת בת המצווה של נכדת יושבת הראש לשעבר של אגודת ידידי הרשות. שלבי באגודת הידידים. מכיר אותה, פגשת כמה פעמים, כן? נכדתה כאמור זכתה לציין בקריה הארכיאולוגית המפוארת 12 קיצים. זה קרה בדיוק שנה לפני שגם הקהל הרחב זוכה לבקר בו. היא לא עשתה את האירוע הזה? איזה אירוע? בקריה הארכיאולוגית? אירוע למה? בת מצווה. היא, כן, היא גם עשתה בזה פעם אחת שהיא באה, היא עשתה בת מצווה לה ולה... עשינו, אנחנו עשינו לה בת מצווה לה ולנכדה שלה, כן. בקריה הארכיאולוגית? כן, כן, היו זה 20 אנשים. משהו קריאה... קטן כזה. מה? משהו קטן כזה, 20 אנשים. אותה קריה שאמרת שאתה לא... שאין בה אירועים. אגב, כחודש אחרי החגיגה התפרסם בניו יורק טיימס תחקיר ולפיו יושבת ראש אגודת הידידים של רשות העתיקות היא חשודה שפריטים שתרמה למוזיאון מטרופוליטן הושגו באמצעות שוד עתיקות. ווייט הכחישה. רשות העתיקות הייתה ממש עד לא מזמן תחת משרד התרבות, אבל בממשלה הנוכחית היא עברה דירה. משרד מורשת הוא משרד שיש לו יותר קשב לרשות העתיקות. משרד המורשת נמצא תחת השר עמיחי אליהו מעוצמה יהודית. חברי האופוזיציה העיקריים. במקרה יצא שאסקוזידו השתתף גם בישיבת הסיעה. לא ברור שמנהל רשות העתיקות צריך להיות בעצם בישיבת סיעה, שזה מקום מאוד פוליטי, פוליטי. וגם פוליטי לגמרי, וגם התקשיר אוסר על הדבר הזה. בינתיים אושרה לו מכבר גם תוכנית להצלה, שימור ופיתוח עתיקות בשטחי יהודה ושומרון. 150 מיליון שקל כדי להביא ישראלים לשטחים, לספר את הסיפור, לשלט, לתחבורה, בעצם סכומים אדירים, להפוך את האתרים האלה להתנחלויות קצת יותר מתוחכמות. אגב, עמותת שומרים על הנצח בשיתוף פורום שילה מבית כהלת, מתגאה שהיא זו שקידמה את ההצעה. יש איזשהו משהו שמסתתר מאחורי משהו אחר. ובסוף מציע תוכנית שנראית משהו אחד, אבל אתה יודע שיש פה המון המון אינטרסים פוליטיים שהובילו לדבר הזה. ובזמן שהממשלה מקדמת תוכניות לשמירה על ארכיאולוגיה מעבר לקו, כאן לא בטוח שמישהו משגיח. באמצע ירושלים הבירה החליטו קבוצת חסידי ברלנד להשתלט על מבנה עתיקות ולערוך בו שינויים. רגע, אתם תלמידים של? של שובו בנים. של הרב ברלנד. כן, נכון. מהזנחה סגרו את זה כדי לא להיות מפגע תברואתי. כן, הבניין הזה אבל הוא בחסות של רשות העתיקות. נכון, נכון. אז אתם קיבלתם את זה מרשות העתיקות? לא. הם תלו שלטים המזמינים להילולות, ריססו בגרפיטי ובנו נדבכים נוספים על קברים. ניסינו לפרוץ פנימה, כי אנחנו רוצים להתפלל, כי לא נתנו לנו להיכנס. ברשות העתיקות מודעים היטב לעניין ואומרים שהוא בטיפול. יכול להיות שהם פשוט עסוקים מדי בחפירות, בכל זאת. זה מקור תקציבי. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? במקום שנקרא חורבת חושם. יש פה מספר יזמים שזכו במכרזים, והיזם, אחרי שהוא קיבל איזושהי הצעה מרשות העתיקות, פנה אליי וביקש ממני לקדם את חפירת ההצלה. ואני החלתי בתהליך. אלא שבעודו מחכה לאור ירוק מרשות העתיקות לפעול, גילה לדבריו דוקטור גוברין שזו סגרה מאחורי גבו בכל זאת, שהיא תבצע את עבודות החפירה. זה לא הגיוני שרגולטור יתמודד מול האזרח, כשהוא קובע את כל הכללים, הוא קובע, הוא נותן את הרישיון, הוא המפקח, הוא משחרר, והוא בא בעצם מאחורי הגב, מאחורי גבי,
ובעצם לקח לי חפירה שכבר הוזמנה ונחתם הסכם בה. רשות העתיקות היא גוף חשוב, משמעותי, שנועד לשמור על אבני הדרך ההיסטוריות. מהתחקיר שלנו עולה שלפעמים השיקול המרכזי שלה הוא לא טובת הציבור. כבר לפני 20 שנה פורסם דוח של מבקר המדינה בעניין. דוח נוסף נגנז לפני מספר שנים, ובינתיים מה שקורה כאן לעתים דומה יותר לפסיפס של בריונות.